ברוכות וברוכים הבאים לעוצמה שבפנים. אני נופרי לב-ארי, ובכל פרק אני פוגשת אנשים מעניינים ומעוררי השראה שמלמדים אותי, וגם אתכם, איך להישאר נאמנים לעצמנו. להתפתח, להתחבר ולהעמיק גם בעולם רועש ומשתנה. איך לחבור לכוח הפנימי שקיים בכל אחד ואחת מאיתנו, ולהוציא אותו לעולם. אז אם אתם אוהבים להזין לעוצמה שבפנים, סימן שאתם מחפשים לחיות עם יותר נוכחות, מודעות וחיבור. כל זאת מבלי לוותר על התממשות, השפעה ועשייה בעולם החדש. היום אני מארחת את נוגה גור אריה גולן. נוגה ואני התחלנו יחד כג'וניוריות במרקטינג, בסטארט-אפ צעיר ועדכני דאז, אבל מאז שתינו גדלנו, כל אחת הלכה למסלול קריירה לגמרי אחר, וניבינו אחת את השנייה מרחוק, וזה ממש מרגש לפגוש אותה שוב אחרי כמעט עשור. נוגה מנהלת שיווק בחירה, מרצה, מנטורית, אימא ובת זוג, שחיה על הציר שבין גלובלי למקומי, בין ביזנס לאקדמיה, בין קריירה לאימהות. היא סטודנטית נצחית, יש לה לא פחות מ6 תארים, היא מרצה בפקולטה לניהול באוניברסיטת תל אביב, בקורס שפיתחה בעצמה על שיווק מקומי בתאגידי ענק, קורס שמלמד איך פתיחות לשפה מקומית בונה הצלחה עולמית וגלובלית. נוגה גם פעילה בארגון עבודה שווה, היא מרצה על אומץ ואיזון, וככה אם אפשר להוסיף עוד איזה משהו לרזומה, היא גם מלווה סטודנטיות צעירות בתחילת דרכן המקצועית. אז בפרק הזה צללנו לדבר על איך חיים את הגם וגם מבלי לגמרי להישרף, על איזון שהוא תהליך ולא יעד, ועל האומץ לבחור את הדרך שלך גם כשאין נוסחה. אז יאללה, פתיח וצוללים. טוב, יאללה, מתחילים? יאללה. יש. אז דבר ראשון, וואי, איזה כיף שבאת. כיף וזה, לא התראינו כמעט באמת עשור, טיפה פחות. נכון. אז כזה גילוי נאות, באמת עבדנו ביחד, כש-Walk Me הייתה סטארט-אפ. נכון. בשיווק, ובעצם אני נשארתי פה והתקדמתי ככה במעלה, לא אקרא לזה סולם, אבל במלא תפקידים מבפנים, וההתפתחות שלי הייתה מאוד כזה במקום הזה, ואת כאילו הלכת למלא כיוונים. נכון. גם עשית 6 תארים, נכון? נכון. וגם את מרצה באוניברסיטה בעצמך עכשיו, גם עברת כמה חברות שביניהם דיסני, שזה היה מין הגשמת חלום אישי מאוד גדול. גם כבר שתינו התחתנו, הקמנו משפחה, עברנו המון בעשור הזה, זה רק כזה מראה בשבילי, עד כמה אנחנו עוברים בעשור הזה, זה עשור מפגר כאילו, גדוש נורא. מלא שינויים. מלא שינויים, ואני מרגישה שברמה האישית, היום בשלב חיים שלי, שאני חושבת שאת מאוד תזדהי איתו, משהו אני מנסה לעצב לעצמי את התפיסה האימהית שלי, של איזה אימא אני רוצה להיות לילדים שלי, ואיתך חשוב לי כזה לבוא באמת על הדגש של אימא לבת שלי כזה. נכון. כי אני כן מרגישה שאנחנו חיים בתקופת זמן מאוד מעניינת לנשים, גם בעולם התעסוקתי וגם בעולם פשוט של נשים כאילו מתממשות בעולם. נכון. ויש המון בלבול, המון בלבול, כי מצד אחד הליברליזם הוא מאוד מאוד במקום מאוד טוב, ומצד שני זה גם מייצר בנו כנשים המון קונפליקטים. נכון. כי אנחנו רוצות להיות מוגשמות, ואנחנו רוצות לעשות כמה שיותר, אבל גם בסוף חשוב לנו להיות אימהות, ולהיות נוכחות, וזה לא פשוט. אני חושבת שגם היה מין כיוון כזה, שברי פעם נשים היו בבית, ואז התחיל גל של עכשיו נשים הן קרייריסטיות, ועכשיו זה הרבה יותר היברידי, ופתאום אנחנו צריכות להחליט, כל אחת מי היא רוצה להיות בתוך הבלנס הזה, וזה כבר לא ברור, כבר אין איזה אג'נדה שהיא כוללת. אז פתאום הכל לגיטימי, אבל זה גם אומר שלא משנה מה אנחנו נבחן, אנחנו נרגיש שאנחנו עושות את הבחירה הלא נכונה, או שאנחנו מפשלות. בדיוק. כי זה לא מוכתב לנו כזה. נכון. כן. נכון. אז
למה זה מעניין אותי? כי את באמת, כאילו, אם מסתכלים כזה על הרזומה שלך, אני פה כדי לברר איתך, כאילו, מה האמת, ומה, כאילו, אנחנו צריכים, כאילו, איך אנחנו יכולים לייצר חיים שאנחנו מרגישות איתן שלמות, גם במקום האימהי והמשפחתי והזוגי, וגם במקום היותר קרייריסטי, כן. ממומש, כאילו, זה גם אקדמיה, זה גם קריירה, וזה גם תרומה לחברה, שמבחינתי לפחות נופרי, זה המשולש הקדוש, שאני לא הצלחתי לפצח. כן. ומפה אני כזה אמרתי, טוב, את מרימה טלפון לנוגה, ומביאה אותה לפודקאסט. זה גם בסוף, גם בהתחלה, זה מסע וזה תהליך, זה גם משהו שאני אומרת הרבה, איזון זה לא איזה יעד, אף אחד לא תגיע אף פעם למצב שתגיד, זהו, אני לגמרי ממומשת ומאוזנת, והצלחתי להגיע בדיוק לבלנס שאני רוצה. במיוחד גם ציינת קודם, שאנחנו גם בשנים הקריטיות, בשנים שיש בהם הרבה שינויים, ואנחנו גם גדלות. נכון. אוקיי? זה עשור שמתחילה כרווקה, ומסיימת אותו הרבה פעמים כאימא עם קריירה לילדים גדולים. קריירה זה גם משהו שיכול להשתנות. במיוחד גם, אנחנו באיזשהו עידן שקריירה זה גם לא בהכרח משהו שיושב 30 שנה באותו ארגון. דיברת על משולש, נכון. ויש בזה אלמנט של משולש, אני אוהבת להתייחס לזה ככדורי ג'אגלינג, שאנחנו צריכים להחזיק אותם באוויר ולהצליח לג'נגל אותם, וזה מתחבר לנאום של איזה מנכ"ל מיתולוגי של קוקה קולה, בריאן דייסון, שאמר שאנחנו כל אחד מג'נגל 5 כדורים באוויר. עבודה, משפחה, בריאות, חברים, והוא קרא לזה ספיריט, נקרא לזה תחביבים, אחר, הגשמה וכולי. וזה משהו שיכול להיות שבאמת כולם מג'נגלים את זה, אני תמיד אוהבת לתרגם את זה כאילו לשפת האימהות, כמה הדבר הזה חזק אצלנו, וכמה אנחנו כל הזמן במין לחץ לשמור על כל הכדורים באוויר ו-to not drop them, ואיך הדבר הזה באמת הוא תהליך, לפעמים יש כדור אחד שיהיה יותר באוויר, יותר למעלה מאחרים, לפעמים כדור ייפול, ואני לא חושבת שיש נוסחה, והיו לי גם הרבה שיחות שבאו אליי חברות ואמרו לי, תלמדי אותי איך להיות נוגה. זה לא זה, כי כל אחת מאיתנו יש לה את הדרך שלה, את המסע שלה, את חלקי הפאזל שלה, אוקיי? עבור כל אחת מאיתנו, נגיד קחי work, אוקיי? את ואני לא רואות work אותו דבר. נכון. אוקיי? וגם יש מישהי, יש לי חברה, שהיא כרגע לא עובדת, היא כרגע רק עם הילדות שלה. וזה מבחינתה הדבר הכי נכון, והיא ממש בסדר. ויש לי חברה שהיא סופר קרייריסטית, היא נמצאת מעט מאוד בבית, והיא שקועה לגמרי בעבודה, אין לה תחביבים, זה מה שהיא עושה, קריירה בלבד, וגם היא ממש בסדר, כי זה מה שחשוב לה. אבל עדיין אנחנו כל הזמן משוות את עצמנו לאחרות. ואחד הדברים שאני עשיתי בתקופה האחרונה, גם בוא נגיד בשנתיים האחרונות, כולנו עברנו עוד איזה נדבך מאוד קשה, שעוד יותר הקשה עלינו, וכולנו עכשיו עשינו רישאפלינג לחיים שלנו, והסתכלנו מחדש על הכל. נכון. אז מה שאני עשיתי, אני פיתחתי איזושהי הרצאה או שיחה שאני מעבירה בהתנדבות, היא לא מציגה נוסחה, אבל אני מנסה לתת כל מיני כלים שיעזרו לנו גם להתמודד גם עם הכל בראש שלנו, וגם עם קולות מהסביבה שאומרים לנו שאנחנו לא מספיק טובות בהשוואה למי שהיינו רוצות להיות או שאנחנו מרגישות שאנחנו רוצות להיות, וגם ביחס לאחרות שאנחנו רואות סביבנו. אבל בסוף מה אנחנו רואות? אנחנו רואות סטוריז באינסטגרם, אנחנו רואות נשים ששוב, הפריוריטיז שלהן ואיך שהן מרכיבות או מג'נגלות את הכדורים, הוא אחר לגמרי. אז עבור מה ההשוואה הזאת, כן? או שאנחנו משוות עצמנו לאימהות שלנו, או לאיזשהו מיתוס שחשבנו שהוא הכי אידיאלי, וזאת נקודת ההשוואה שלנו. אבל כל אחת היא בסוף במקום אחר לגמרי, ומתוך הדבר הזה, אנחנו צריכות ללמוד איך לשחרר, זה גם אגב תהליך שאני גם עדיין עוברת, כן? אף אחד לא נמצאת בסוף לתהליך הזה. לשחרר רגע, להסתכל על עצמי, על מה שחשוב לי, שגם זה משהו שהוא משתנה כל הזמן, וכל פעם מחדש לבחון את הג'אגלינג הזה, ולראות איך אנחנו כן מצליחות כל אחת לעשות את הגם וגם וגם שלה, בקצב שנכון לה וברמות שנכונות לה.
לגמרי. אני גם רוצה ברמה האידיאולוגית יותר לחבר את זה שנייה לשיח על נשים בכללי. כאילו אני מאוד רואה את עצמי כמישהי שהיא גם מייצגת את הנשים ככלל, הרבה פעמים. ואני בעצמי באיזשהו בלבול לגבי מה אני רוצה לייצג אצל נשים. זאת אומרת, אני שמתי לב שאני באה מבית של אמא חד-הורית. אמא שלי גידלה אותי ואת אחי מגיל 6 שלי לבד. וגם לא היה לה עזרה, כאילו לא, סבא וסבתא היו רחוקים, אבא לא נתן עזרה, לא כלכלית וגם לא, באיזשהו שלב לא באנו אליו לבית, זאת אומרת, היא הייתה לבד. ויש לי אישית איזושהי דמות של אישה מאוד מאוד חזקה, שלא צריכה אף אחד, she can do it, she's a superwoman כזה. ומצד שני, את יודעת, אני מסתכלת על זה היום כאימא וכתודה לה על מישהי שהיא בזוגיות וכאילו בנישואים מאושרים, טפו טפו, שגם יש בזה משהו שהולך בעולם מאוד מאוד לבד. ואני לא מעוניינת ללכת לבד בעולם הזה, אני חושבת שכאילו, עכשיו, זה שאני נשואה לאישה זה דבר אחד, אבל רוב הנשים שנשואות לגברים, השותפות היא מאוד חשובה. נכון. וזה לא נכון רק לגבי הבית, השותפות היא נכונה גם במקומות העבודה, השותפות נכון. היא נכונה במקומות, באקדמיה, בכל מקום שלא תלכי אליו, ואני מנסה להבין, היום אנחנו במין מקום של, הליברליזם באמת במקום טוב, אבל מה אני כאישה רוצה לייצג, אני כבר לא בטוחה שאני יודעת, כי הנה, אני מקבלת הזדמנויות. אבל בסוף, אני מוצאת את עצמי בעבודה, לפעמים עם ארצות הברית, עד 8-9 בערב. כן. ומשהו בי אומר, כאילו, קוסומו, בא לי להיות עם הבת שלי עכשיו, או עם הבן שלי, כאילו, לא בא לי להיות בישיבה הזאת, ויש גם קול אחר שאומר, אבל את ביקשת את זה, ואת כן רוצה את זה באיזשהו אופן, ובמקום הזה אני בבלבול עדיין. אני מנסה להבין מה הייצוג, כאילו, הנכון כביכול, אם יש דבר כזה בכלל. כן. אז אני לא חושבת שיש דבר נכון או ייצוג נכון, כי כמו שאמרת, יש לך רול מודל אחד, לי יש רול מודל אחר, וכולנו בסוף מנסות, גם תראי, גם לפי מה שאת אומרת, את גם לא אומרת משהו שהולך לכאן או לכאן. זאת אומרת, איך אני עושה גם את זה וגם את זה. נכון. בסוף. במובן הזה, אגב, אצלי הדברים האלה שאת ציינת עכשיו עם השיחה עם ארצות הברית, מתנקז לשילוב של time management, והיפרדות מרגשות אשם. שהקטע עם מרגשות אשם זה אחד הדברים שאימא שלי התחילה לפמפם לי כשאני נהייתי אימא, והיא מדברת איתי על זה עד היום ומתזכרת לי את הדבר הזה, שאנחנו חייבות ללמוד להתנתק מהדבר הזה, כי הילדים, אוקיי, הבת שלי נגיד, אתמול יצאתי, אני חזרתי ביום ראשון מנסיעת עבודה, ביום ראשון בלילה, ואתמול ימי שני אני מלמדת. אז היא ראתה אותי אתמול בבוקר לשעה של הבוקר, ואז אמרתי, אני אראה אותך עוד פעם רק ביום שלישי. והילדה שלי בת 6, היא התחילה ממש לבכות. היא אמרה לי, אמא, כל כך חיכיתי לך. למה את לא איתי? למה את חייבת לנסוע? למה את חייבת ללכת ללמד? למה את חייבת לעבוד? כאילו פתאום נכנסה למין כזה רגע, שהוא היה מאוד כנה, כן? זה לא היה מניפולציה. כן, גם. הייתה לה עצוב. עכשיו, האינסטינקט שלי זה fuck everything, אני עכשיו זורקת הכל ואני איתך בבית, כי את הכי חשובה לי בעולם. וזה רגע של לנשום עמוק עם עצמך, ולהגיד, אוקיי, כרגע מבחינת העולם שלה, אני פשוט לא נוכחת. אבל כשרגע אני מפרקת את זה, הייתי עכשיו 5 ימים בחול, היום בערב, נכון, יש לי איזו מחויבות, ומחר אני בבית, ומחרתיים אני בבית, וחמישי, וסופש, וחודש לפני, ושבוע אחרי, וכרגע היא בתוך איזשהו עולם קטן. עכשיו, זה הרבה פעמים מאוד מאוד מציף אותנו. גם נגיד אם את רוצה לצאת בערב, או לצאת לאיזה אימון, ב6, 7, 8, והילדים שלך פתאום לקראת שינה, אמא, מה, לא תרדימי אותי היום? או שאת עם שיחה עם ארצות הברית, ופתאום נורא נשברת. וזה רגע לקחת לנשום עמוק, ולהגיד, אוקיי, בוא נכנס את זה שנייה לפרופורציה. אמא שלי הייתה אשת קריירה, הייתה מאוד בכירה בתעשייה הביטחונית, ואין לי שום, כאילו זיכרון הילדות שלי זה שאמא שלי מאוד מאוד נוכחת. בפועל, ביום יום, אין לי מושג אם היא לא הוציאה אותי מהגן ביום שני, או אם היא לא השכיבה אותי לישון ביום חמישי. מי זוכר את זה?
אני זוכרת את הדמות שהייתה נוכחת, וכשדיברתי איתה על זה, היא בעצם אמרה לי שהיא פשוט מאוד התעקשה על זה שכשהיא בבית, היא איתנו, היא בבית. היא לא עושה עוד דברים, והיא לא מתעסקת בו התעסקות. אמנם זה היה יותר קל, לנו היום זה הרבה יותר קשה. אני בדיוק באתי להגיד. נכון, זה הרבה יותר קשה, כי יש לנו את המייל ואת הטלפון ואת הציפייה גם הרבה פעמים במקום העבודה להיות זמינה. נכון. אבל זה עלינו. זה עלייך ועליי האחריות האישית הזאת. אני עכשיו שמה את הטלפון בצד, לא יקרה כלום, אף אחד לא מנתחת לב פתוח, אלא אם מישהי מנתחת לב פתוח, ואז זה משהו אחר לגמרי. הכל בסדר. ובסופש, להיות עם הילדים, להיות עם המשפחה, לא רק עם הילדים, כן? עם המשפחה. כמה שאפשר. ואני גם מאוד מאוד מתעסקת בכל מה שקשור לניהול זמן בהקשר הזה, אוקיי? אני מסתכלת על החיים שלי לא ביחידות זמן של יום, כי אם אני אסתכל ביחידת זמן של יום, אז אף יום אני לא אספיק אף פעם כלום. לא משנה מה, ככה זה. אני מסתכלת על החיים שלי ביחידות זמן של שבוע. ואז אני יודעת, גם זה נכון גם לעבודה, כן? אלה המשימות שלי לשבוע הזה. מעולה. טיפ מצוין. אני השבוע צריכה X ימים אני רוצה להיות עם הילדים בבוקר לפזר, Y ימים אני רוצה לאסוף. ואז אם משהו קרה ביום מסוים, לא קרה כלום, כן? אני רוצה להתאמן Z פעמים ולהיות עם בעלי T פעמים, בסדר? כן. או עם חברות, או זה משהו בילוי, כן? ואז אני כמעט לא מגיעה למצב שאני מתוסכלת או מתבאסת על עצמי, ואגב, שוב, המון חמלה עצמית פה גם. יכול להיות שיש שבוע שהייתה המון עבודה, ולא הספקתי להתאמן. אוקיי. הייתי צריכה לוותר על משהו, אני בחרתי לוותר על אימונים, את תבחרי לוותר על משהו אחר, ואת אומרת לעצמך, אני בסדר, וזה בסדר. אוקיי, זה גם משהו שהוא מאוד תרגול כזה, מדברים הרבה במיינדפולנס, חמלה עצמית, מאוד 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 חשוב. נכון. כל הזמן לחזור על המנטרה הזאת. נכון. אז אני רוצה לחזור לאמא שלך, כי נשמע שהיא באמת הייתה דמות... נכון, מאוד... עדיין. הייתה ועדיין, לגמרי. מאוד משמעותית, אבל גם בילדות שלך ובעיצוב של מי שאת היום. אז אחד מעניין אותי כזה, אחד ברמה הבין-דורית, כאילו מה את לוקחת ממנה ומעבירה הלאה, ושתיים, איך היא הצליחה לייצר כזה קשר מקסים איתך, כי נשמע שהיא משמעותית עד היום מאוד. נכון, מאוד. זה גם קטע, כי אחרי שהיא פרשה מתעשייה ביטחונית, היא התחילה ויד היום עם מנכ"לית שותפה של ארגון ללא מטרות רווח לשוויון מגדרי בשוק עבודה. ויצא לי לשמוע הרצאה שלה, שהיא בעצם בהרצאה הזאת עוברת על זה היא עוברת על זה שהיא הסתכלה פתאום על כל הקריירה שלה במשקפיים מגדריות. והיא אף פעם לא עשתה את זה, כי תעשייה ביטחונית זו סביבה מאוד גברית סך הכל. והיא פתאום כאילו הסתכלה אחורה על כל מיני כאילו על הבחירות שעשתה, על הקריירה. ואני שמעתי את ההרצאה וראיתי, קלטתי גם אני כמה זה קשה. גם להצטרך לאסוף ילדים, כי גם אבא שלי הייתה לו קריירה, ולשמוע מהמנהל שלך שאת לא מספיק זמן במשרד. עכשיו, אלה דברים שגם אנחנו יכולות לשמוע הרבה פעמים, למרות שהיום לדעתי, בסך הכל, יש יותר פתיחות לפחות במה שאומרים, אוקיי? אני חושבת שאם היה אומץ, נגיד, לפטר מישהי לפני 30-40 שנה, היום אין כל כך אומץ, אבל הרבה פעמים כן נוכל לראות בארגונים מסוימים התנהגות סמויה, כן, שמעבירה ביקורת על הנשים שרוצות להיות, ואולי גם גברים שרוצים להיות יותר עם הילדים או בבית. אבל כמו שאמרתי, אמא שלי תמיד גם מדברת על זה, היה לה מאוד מאוד חשוב כל מה שקשור למשפחה, וגם עד היום. מאוד חשוב לה שיהיה לנו את הזמן שלנו ביחד, למרות שכולנו כבר מבוגרים, ולי יש ילדים, ועם הבני דודים והדודים, כאילו זה משהו שמאוד מאוד תמיד מאוד הקפידה עליו, אבל היא אף פעם לא ויתרה על עצמה. וזה משהו שהיא תמיד מדברת עליו, וזה מתחבר מאוד לרגשות השם. וכשהיא רואה, נגיד, את הבת שלי, עושה לי בוכה, או משהו, או הבן שלי, היא תמיד אומרת לי, נוגה, את צריכה ללכת עכשיו, את קמה והולכת, את צריכה ללכת. וזה משהו גם, זה איזשהו בלנס כזה, שהיא תמיד ניהלה אותו, ועבדה איתו, ועבדה עליו, וככה היה לה מאוד מאוד קשה בתקופה שהיינו קטנים,
את דיברת גם על להיות לבד וכל יכולה. אמא שלי, סליחה. את דיברת על להיות לבד וכל יכולה. אז אמא שלי גם לימדה אותי והנחילה לי את החשיבות של להישען על מי שאפשר להישען עליו. אני אגב מצאתי, אני מאוד מאמינה באוטסורסינג, גם בתשלום, אבל גם יצא לנו לגלות ולחוות את חשיבות והמשמעות לא רק של משפחה, אלא גם של חברים. ממש. אנשים שגרים איתך, ואני זוכרת בגן של הבת שלי, את האמא הראשונה שכתבה בקבוצת הורים, היי, אני מתעכבת בפקקים, מישהו יכול לקחת את הבת שלי? ובאיזה קלות ענו לה, בטח. ואז עוד אנשים התחילו לעשות את זה. ופתאום אין שום בעיה לעשות את הדבר הזה. להישען, וזה גם, זה סוג של אאוטסורסינג, כן? להישען על אחרים, ואז גם אחרים נשענים עליי, וכל אחד שוב עם התקופות שלו. ואת החשיבות של בן זוג, שמאוד מאוד מאוד תומך, אבל גם יודע להרים דגל כשצריך, כן? ולהגיד, היי, too much. אוקיי? בהקשר הזה זה גם מאוד חשוב לדעת. אני בהתחלה הייתי במסע לעשות כמה שיותר, ועכשיו אני במסע רגע למצוא את הבלנס הזה מחדש, שהחוכמה כאילו זה לא בהכרח להשחיל כמה שיותר עשייה, אלא רגע לבחור את זה בחוכמה ולעשות את זה בצורה יותר מאוזנת. לגמרי. ואת החשיבות של ההורים שלי, של אחים שלי, כאיזשהו מארג תומך, בין אם זה עם הילדים, ובין אם זה גם נפשית. ושוב אני חוזרת לתקופה שכאילו היינו צריכים, בשנתיים האחרונות, כולנו צריכים את הסביבה שלנו מאוד. ואלה בעיקר כאילו שני דברים שאני עד היום אני מדברת על זה עם אמא שלי המון, במיוחד היום, במיוחד כאמא. הרבה פעמים אנחנו חוזרות לכל מיני זיכרונות ילדות שלי, כדי רגע לפרק כי אותי זה מעניין. כמו למשל שוב, העובדה שגם אם בזיכרון שלי אמא שלי הייתה סופר נוכחת, וואלה, סבא וסבתא שלי הוציאו אותי המון מהבית ספר ומהגן, ופשוט לא זכרתי את זה. איזה קטע. כן, ועכשיו איזה דרמה אנחנו עושות מכל פעם כזאת. אבל בסוף זה, it's not about הזמן, השעתיים פה, שעתיים שם, בסוף. תגידי, את מרגישה שאת כאילו מגשימת חלומות סדרתית כזאת? כאילו יש לך איזה זהות עצמית כזו? כן, אני מאוד מאמינה, וזה גם משהו שאני מנסה להעביר הלאה ולדבר עליו הרבה, בחשיבות של לעשות צעדים אמיצים. יש משפט, עכשיו זה גם תזמון טוב, כי יוצא הסרט השני של וויקד. גדול. יש משפט מוויקד, מהחלק הראשון, those who don't try never look foolish. וואו, זה מעולה. זה משפט מעולה. אם את רוצה משהו, תעשי את הצעד, מקסימום פדיחה, אז מה? וכתבי גם כמה פעמים את חושבת, או שאת שומעת מחברה או משהו, איזה פדיחה אם אני עכשיו הולכת לבקש את זה, ויגידו לי לא, אני רוצה לעשות פרויקט חדש שחשבתי עליו בעבודה, איזה פדיחה אם כאילו יצחקו עליי ויגידו לי שזה דבילי. ואני אומרת, אז נגיד, worst case, את נשארת איפה שאת, בדיוק באותו מקום. כן. best case, את מצליחה לעשות דברים. ואני חושבת, זה משהו שכאילו גיליתי אותו לראשונה, ממש אחרי צבא, שהייתי במחנה קיץ בארצות הברית, ואהבתי, אני בהתחלה חשבתי שאני עיתונאית, אמרתי, וואי, בא לי כזה לכתוב בעיתון אמריקאי של יהודים כזה, לספר על ישראל. מדהים. ואז שלחתי משהו שכתבתי, זה היה כזה 5 שנים לגלעד שליט, היה זה משהו שקשור לגלעד שליט, וכתבתי משהו ושלחתי את זה לכל מיני עיתונים יהודים אמריקאים, ושניים לקחו את זה. וואו. וכאילו, ואני אמרתי, איזה קטע, כאילו, זה דברים גם יכולים לעבוד במובן הזה. וזה פותח דלתות הרבה פעמים. מה זה? גם פותח דלתות הרבה פעמים. נכון, נכון, כי את עושה דברים את כאילו מעזה, והדוגמה שכאילו עבורי הייתה הכי משמעותית, זה איך שהתחלתי לעבוד בדיסני. שזה החלום שלי תמיד, זה חלום של הרבה אגב, וגם בגלל זה אני אומרת כאילו, do it, try it, כן, מקסימום לא. ואני ישבתי יום אחד, החלטתי לאתר את מנכ"לי דיסני ישראל דאז בפייסבוק. פניתי לה, שלחתי הודעה, היי, שלום, אני נוגה, אני גם מאוד אוהבת דיסני, ואני גם אשת שיווק, אשת מקצוע, לא רק פנגר, ואני מאוד אשמח להזדמנות.
ולא הייתה משרה, אבל היא חזרה אליי להגיד לי את זה, היא ענתה לי, ואחרי 1.5 שנה, היא שלחה לי הודעה שהיא התפנתה משרה ושהיא זוכרת אותי. זאת אומרת, אף אחד לא שלח לי הודעה בפייסבוק אף פעם. מדהים. וגם זה צד שתמיד, אני זוכרת שאני יושבת מול המחשב, האם לשלוח או לא לשלוח, ואיזה פדיחה זה אם אני שולחת, ואחרי היא צוחקת עליי עם חברים שלה. ואמרתי, אוקיי, ונגיד היא עושה את זה. So what? בדיוק, so what? אני במקרה הכי גרוע, לא קרה כלום, אני בדיוק איפה שאני נמצאת, ובמקרה הכי טוב אני מקבלת את הדרים ג'וב שלי. וזה משהו שמלווה אותי עד היום בהרבה צעדים, גם כאילו באוניברסיטה, הקורס שאני מלמדת זה קורס שבניתי לבד, לא קורס שהיה קיים. שאת בעצם מטעם עצמך יזמת בנייה של קורס, ואז כן. יצאת עם זה לאוניברסיטה? כן. וואו. היה לי רעיון, אני סטודנטית נצחית, אמרתי וואו, איזה קורס הייתי ממש רוצה ללמוד, ואף פעם לא למדתי. איזה קטע, כי אני זוכרת אחרי שלמדתי ניהול, ואמרתי, אנחנו לומדים בעיקר איך סטארט-אפים, איך מותג יוצא החוצה, איך בונים דברים, איך גדלים, אבל הרבה מאיתנו בסוף יעבדו בקורפורייט, בצורה כזו או אחרת. איזה מדהים אם יהיה קורס על איך כאילו, אני עוסקת בשיווק, ניהול שיווק מקומי, בתאגידי ענק. מטורף. ופשוט ניגשתי למי שאחראית שם על תוכנית השיווק, מי שהייתה אחראית, ואמרתי, תקשיב, יש לי רעיון ממש טוב. עכשיו שוב, יכולתי ליפול על מישהי שהייתה אומרת לי, לא מתאים. וזה גם היה יכול לקרות. במקרה אמרתי, תקשיב, יש פה איזה משהו, בואי תשכללי, בואי תבני, תשפרי. אבל בסוף, כן, נפתח קורס שלא היה קיים קודם. כי היה לי רעיון. וכאילו רעיון, אגב, אני תמיד מחברת את זה, כן, אפשר לקרוא לזה הגשמת חלומות, צריך גם יכולת. בסוף, תמיד. לגמרי. תמיד, כן? זה משהו שגם אמא שלי לימדה אותי להשתחרר ממנו, לא להגיד רק היה לי מזל. זה מזל, אבל גם היה לי יכולת, וזה גם משהו שנשים צריכות עוד לתרגל. נכון? נכון? וזה גם משהו שאנחנו צריכות לתרגל, להגיד כאילו, אני טובה. וזה גם משהו שאנחנו טיפה... כן, אני חושבת אפילו, נגיד, אני יודעת שאני טובה בהרבה דברים, כן? נגיד היום, אני אתן דוגמה. היום נסעתי ברכבת עם חברה שעובדת במנדי, ואז פתאום מתקשר אליי חבר שבדיוק הוא כזה מקים סטארט-אפ חדש. והוא נכנס בחצי שנה האחרונה לטירוף, זה סטארט-אפ, את יודעת, אז הוא נכנס לכל ה-ins and outs מעבר לפיתוח, ולהבין את המוצר ואת הביקוש, ולעשות פיצ'ים ודקים, ואת יודעת, להתחיל את המסע היזמי. וכל הנושא של שיווק ממש beyond him, כזה. אז הוא התקשר, אני צריך את העזרה שלך, תסבירי לי מה, מימו, איך. אמרנו, אחלה, בואי ניפגש. ולא הספקנו עדיין להיפגש, ואז הוא התקשר אליי כשאני ברכבת, ואמר לי, נוף, אני שנייה לפני פיץ' כאילו להתרמה, לסיד, אני חייב שתתני לי שנייה את הפיץ' כאילו, כי אני לא מדבר עם אנשים טכניים. והם צריכים להבין בעצם את מה אני מוכר להם, ולמה זה שווה להשקיע בי כאילו. אז עכשיו הוא הסביר לי לפני יומיים, ישבתי בסלון, והוא הסביר לי על המוצר, ווואו, כאילו באמת התלהבתי, genuinely. עכשיו, לא חשבתי על הסטורי עדיין, אבל הוא אומר לי, אני עוד חצי שעה אני כאילו בפיץ'. אוקיי. אז אני איתו ברכבת, וכבר כאילו עושה לו סטורי. אמרתי לו, פשוט תביא את זה לעולם הפיזי. סבבה? כאילו, תביא את זה לעולם הפיזי. ובעולם הפיזי, אנשים יודעים, נגיד, איך זה לבנות בית. אז תיקח את זה כשבונים בית, ואז נתקעים עם, לא יודעת, עם הקונטרקטור, והחלום שלך נשבר, ויש שם פריקשן, ובנינו סיפור ביחד. להקביל את זה לעולם שכולם מכירים. והוא כזה, יואו, ואת גאון, וזה. עכשיו, האם שנסעתי איתה ממנדי, אומרת לי, נוף, את כאילו, you're made for this, כאילו, מה את עושה בחברה? את צריכה כאילו לייעץ לסטארט-אפים. עכשיו, זה הדליק אותי, שאמרה את זה. וזה מתקשר לשיחה שלנו, כי דבר ראשון, ברור שיש פער בין זה, זה לא כזה קל להיות פתאום, להפוך להיות יועצת לסטארט-אפים, בואו נתחיל מזה. נכון. אבל עצם הניצוץ שנוצר שם, כזה גרם לי למין, וואו, אוקיי, אף פעם לא חשבתי על זה אפילו, אבל נראה, היא עושה לי, זה מתאים לך כמו חליפה, אני מה זה רואה אותך עושה את זה? עכשיו, אני לא יודעת מה לעשות עם המידע הזה, אז איזה כיף שאני פוגשת אותך. כאילו, תגידי לי את, מה עושים? כאילו, את יודעת, יש מלא כאלה מן הסתם שאתה נתקל, כאילו. אז
את מתארת משהו שהוא צעד מאוד, באמת מאוד מאוד אמיץ, ואיזשהו ליפ לעשות אותו. במובן הזה, אני שואלת לכם, מצד שני, אני גם מחזירה, בוא נחזור לקרקע, שיש לך ילדים ובית. נכון. את לא יכולה to drop everything, ולעשות עכשיו, לרדוף אחרי חלומות. אבל פה אני שואלת, למה לא עכשיו לעבוד, על לראות איך את עושה גם וגם, את מוסיפה עוד נדבך. את עושה אותו בווליום יותר נמוך בהתחלה, את מגששת. את מראש מפנה לזה זמן מוגדר, שאת מגדירה אותו עם בת הזוג שלך. את מגדירה אותו עם המעסיק שלך. וזה הזמן, אם צריך, אני לא תלוי מתי את עושה את זה. וזה הזמן שבו את מתעסקת בדבר הנוסף הזה. אם את צריכה, את בודקת על מה את צריכה אולי לוותר, או להוריד ווליום של משהו בתמורה, בסדר? זה בסוף משחק. ואז את בודקת אם זה מתאים לך. ואם את רואה שזה מתאים לך, ואת רואה שזה מתגלגל טוב, ושאת מצליחה לעשות את זה, אז אולי את באמת יכולה לעשות את זה. יש הרבה עצמאיות מצליחות בעולם. אבל עושים את זה, אפשר בהתחלה לשלב את זה, ולשבת רגע ולחשוב על איך, ואז לאט לאט לייצר מחדש, כאילו את בונה שוב מחדש את הבלנס מסביב, ואם את מגיעה ליכולת המדהימה הזאת של לעשות רק את זה, וזה מה שאת רוצה, וזה מה שעושה לך את הניצוץ בעיניים, אז למה לא? לגמרי. ואני אומרת את זה כי אני בטוחה שהרבה מהמאזינות ששומעות אותנו היום, וגם המאזינים, כאילו, הם נמצאים בעמדה הזאת, שבאמת, בונה, יש לנו ילדים ומשפחה וחלומות. נכון. והרבה פעמים, כאילו, אני אגיד מהמקום הכי אישי, זה פשוט כל הזמן מרגיש לי מתנגש. כשלמעשה מה שאת אומרת פה זה, לא צריך, זה לא ללכת על כל הקופה בהתחלה, בעיקר לא בסיטואציית חיים הזאת. נכון. כאילו זה הצעד הראשון של, אוקיי, בוא נוריד את זה לקרקע ונבין מה זה אומר, וזה לא בואי מחר בבוקר תתפטרי. נכון. זה בואי, יש לך קורס, כאילו את חושבת על איזה קורס בראש, אז תתחילי ממצגת, כאילו. נכון. ומי האנשים שיכולים להכניס אותי לשם. ותתחילי, כאילו, ואז תתחילי את הצעדים שלך משם. תתחילי עם החבר שלך, ואז אם יש לו גם חברים, או אנשים מכירה, או תעשי, זה גם מתחבר לזה שהיום אנחנו גם בעידן שהרבה מאיתנו הן הרבה יותר מדבר אחד. אני בטוחה שגם יש בסביבה שלך, או בסביבה שלי, יש גם כמה נשים שיש להן עוד איזה עיסוק צד, או שיש להן 2 משרות, או כן. כאילו עושות עוד דברים. אנחנו הרבה מעבר לעבודה, וכאילו בסוף, או קריירה, בסדר? כן. ובסוף אין סיבה שאנחנו כאילו, שלא נממש את כל חלקי הפאזל שלנו. את כן צריכה שוב לעשות את זה בחוכמה רגע, כדי לנהל את הזמן שלך בצורה נכונה, כדי שלא תרגישי שאת עם הלשון בחוץ ואת רודפת סביב עצמך. אבל אם יש לך איזה משהו שרוצה לעשות, take the leap of faith, כאילו, תעשי את הצעד הזה. אני חושבת שהרבה מזה מאוד קשור לזהות עצמית. נכון. כאילו, שזה מה שאני חוקרת בתוכי ובתוך עצמי, כאילו, מי אני מאמינה שאני יכולה להיות? ובמקום הזה יש מלא חסמים, אני מרגישה אישית, ברמה האישית, זאת אומרת, אני רואה הרבה נשים שבאמת כאילו יש להם איזושהי דמות של עצמן מאוד ברורה, ואז כאילו הם הולכים לפי הדמות הזאת, גם לי יש דמות כזאת נכון. כנראה. אבל כשאני מסתכלת על, נגיד, על המקום הזה שהייתי רוצה להיות בו, אז הרבה פעמים אני רואה שהדבר היחידי שעומד ביני לבין זה אני. נכון, זה מי שאת חושבת שאת אמורה להיות. כן. בגלל זה אני חושבת שכולנו צריכות להזכיר לעצמנו שאנחנו לא רק משהו אחד, ושגם אנחנו יכולות להשתנות, זה גם משהו שמאוד חשוב לזכור. נכון. כאילו יכול להיות שנופרי שלפני חצי שנה, חשבה שזה הנתיב שלה בקריירה, ושהיא, יש לה קריירה, ואת הילדים שלה, ואת הבת זוג שלה, והיא עושה יוגה. ואז פתאום נכנסת עוד, את שומעת משהו, קרה משהו, הרי לא, זה נשמע שלא תכננת שהשיחה הזאת תלך ככה, ושחברה שלך תגיד לך ככה, ופתאום נדלקת. נכון. אז למה לחבות את האור הזה? זה נדלק, הלהבה נדלקה. נכון. כאילו, למה פתאום לחבות אותה? עכשיו, בוא נבחן. אבל אם יש לך הזדמנות לעוף על איזה משהו,
אני מרגישה שנגיד יזמים, כמו שנגיד זה היה מאוד יזמי מתוכך הקטע הזה של באמת הרצאה. עכשיו, מצד אחד יזמי, מצד שני עולם שאת מאוד שוחה בו, כי את בונת באוניברסיטה, כאילו זה כבר בית שני כזה בשבילך. אבל היה פה משהו שהוא מאוד מאוד יזמי. עכשיו, הקטע ביזמות, הרבה פעמים זה פשוט שאתה, ואת גם מספרת את זה על עצמך, שאת מאוד טובה להיכנס למשבצת המסוימת של בונה משהו מאפס. כן. כזה. והיופי של הדבר הזה, זה שבאמת כאילו לא עשו את זה לפנייך, אז כאילו כל דבר שתעשי הוא חדש. נכון. גם לארגון שאת עובדת בו, וגם עכשיו כאילו עם קורס נגיד באוניברסיטה, אבל זה איזשהו ויז'ן, כאילו נגיד, אני שמה לב שאצלי הרבה פעמים, כאילו קשה לי להיכנס אל משהו שהוא לחלוטין in the bush, כאילו כזה מי אני, מה אני ואיך הולכים פה, כזה. אוקיי. אז זה גם, ואני בן אדם שכאילו מאוד רוחני בתפיסה, ברור לי שכאילו אנחנו כל הזמן מספרים את הסיפור שלנו, ומה שאני אספר זה מה שיהיה, זאת אומרת, עכשיו גם זה לא יכול להיות מנותק מהמציאות, אני לא יכולה להגיד, טוב, מחר אני זוכה ב$1,000,000 וזה מה שיקרה. יש שם איזשהו נכון. פיין ליין שצריך שנייה להבין אותו, סתם מעניין אותי כאילו איך את תופסת את זה. אז קודם כל אני אגיד שגם כשאת בונה משהו מאפס, עדיין חובת ההוכחה בהמשך עלייך, כן? כי נגיד פתחתי קורס, ובהתחלה זה היה מגניב, וכולם נרשמו מסקרנות, מה קורה בשנה השנייה? It needs to be good. כנ"ל עבודה, אם אני לא עושה עבודה טובה, אז ישלחו אותי הביתה, למרות שלפניי לא היה אף אחד. ואני מבינה גם למה לא כולם אוהבים להמציא תפקידים מאפס ודברים מאפס. זה משהו שגם במקרה גיליתי שאני מאוד אוהבת וטובה בו, לא ביקשתי שאף תפקיד יהיה, כאילו, זה משהו שפשוט במקרה בדיעבד הבנתי על עצמי. אבל גם אם לא, נגיד את אומרת, אני רוצה להתכנס לאיזה אזור חדש, ואני לא אוהבת, זה ריק לי כזה, זה כמו ריק שאני לא צריך לבנות אותו. בשביל זה אבל את לא לבד, אנחנו היום בכזה עולם מרושת, שיש לך מיליון אנשים שתוכל להתייעץ איתם כל הזמן. אם זה ייעוץ אסטרטגי, את מחפשת ייעוץ אסטרטגי לדבר איתו, ולומדת איך הדבר הזה נבנה. או שאת אומרת עם עצמך, אוקיי, זה קצת מלחיץ אותי, כשאני מסתכלת על הוויז'ן הגדול, אוקיי? אני עכשיו לא רואה את עצמי מנכ"לית חברת ייעוץ עם 100 עובדים, סתם. אבל את עוד לא שם. את רגע עוזרת לחבר ועושה לו ייעוץ. בייבי סטפס. ואחרי זה תעזרי לעוד חבר בייעוץ. וזה כבר אזור שמאוד נוח לך בו. נכון, לגמרי. אז יכול להיות שלפעמים את רואה זה משהו רחוק או גדול, וזה מאוד מרתיע. וגם זה אגב נכנס גם לזה סטריאוטיפ שהוא הרבה פעמים נכון, של אני לא טובה מספיק. כן? מה שנקרא, ביקשו 5 שנות ניסיון בתיאור משרה, ויש לי רק 4.5, אז אני לא אגיש קורות חיים. אז בגלל זה אומרת, do it, worst case scenario. לא עובד, חזרת בדיוק לאיפה שהיית קודם. וניסית משהו. לגמרי. אני חושבת שאצלי, נגיד אצלי ברמה אישית, ואני חושבת שזה אצל הרבה, זה באמת עניין של קודם כל זהות עצמית. לפני בכלל לא ידעו את, כאילו הרבה פעמים מדברים, כשמדברים על להגשים חלומות וזה, אז מדברים על האומץ לעשות. כן. ואני חושבת שזה אפילו מוכח מדעית, שאצל נשים, זה פשוט שהן מרגישות לא מספיק. נכון. שמרגישות under qualified. הגיוני. נכון. בגלל זה משהו שצריך לתרגל אותו. אוקיי? אני לא חושבת שיש מישהי שלא אמרה לעצמה בהתחלה, רגע, לא, אולי אני לא מספיק טובה, וזה גם אחד הדברים שהכי חשוב לי לפמפם ולהעביר כל הזמן. אנחנו כן, ברוב המקרים אנחנו כן מספיק טובות, ואף טובות מאוד, וזה משהו, אגב, אני עם הבת שלי מאוד מקפידה, כל יום שאני אגיד לה ושהיא תגיד לעצמה, אני תותחית, אני מדהימה, אני יכולה, אין עליי. אוקיי? עכשיו, יש שיגידו שיש לדבר הזה השלכות, שהיא לא תעוף על עצמה יותר מדי, שלא זה, אבל זה גם משפטים שלדעתי בסוף מקטינים אותנו. אני מעדיפה שהבת שלי תעוף על עצמה. ושאם היא לא הולך לה משהו, אז שהיא תגיד, אוקיי, אני מדהימה ואני יכולה, ואם עכשיו זה לא הצליח לי, זאת אומרת שאני צריכה להתאמן ורגע ולתרגל, אם זה חשוב לי. כן. אוקיי? כי בסוף אמרתי לך, זה זהות, זה מזל, אבל זה גם יכולת וכישרון, בסדר? כאילו... ברור.
אנחנו לא יכולות להגיד לעצמנו, וגם נטייה, זאת אומרת, יש לנו נטייה, יש אנשים יותר אומנותיים. נכון. אבל בגלל זה משהו שאת צריכה בסוף גם משהו שאת אוהבת. לגמרי. לא כולנו טובים בכל דבר, אני לא הולך עכשיו לרקוד בלט, ואני אגיד, אני אלופה, אני מדהימה, אני יכולה הכל, כי זה גם לא מעניין אותי, וגם אני יודעת שאת לא טובה בזה, כאילו, בסוף. אבל אני גם חושבת שזה משהו שמאוד מאוד חשוב להנחיל אותו, וגם פה נכנס לעניין של המורכבות של הדור שלנו, אני גם מאוד מקפידה לשקף לבת שלי, לא עליה, אלא עליי, דברים שלא הולכים לי כל כך טוב. אם היה לי זה יום לא טוב בעבודה, אני בודקת רגע איך אני מתרגמת את זה לשפה שלה, ש-GPT מאוד עוזר אגב. וואלה. כן. מדהים. ואני מנסה לדברר את זה בפורמט שהיא תוכל להבין. ואם היא אומרת לי שמשהו לא הלך לה, אני גם לא אומרת לה, שטויות שכולם יקפצו לך, כן. בואי נפרק את זה, בואי נדבר על זה שנייה, אני מקשיבה לך. אבל תזכרי שגם אם לא הלך לך, אם את תתאמני, נגיד בחוג כדורסל, קצת קשה, אבל את אוהבת את זה ואת רוצה את זה, תתאמני, תתמידי ואת תצליחי. ואיזה יופי את משתפרת לקראת מה שאת רוצה לעשות. זה מה שאמרתי לך קודם על בייבי סטפס, כאילו מתרגם את זה לעולם המבוגרים. לנסות קצת, קיבלת דחייה, יש לך איזה ריג'קט, לא קלט את הכדור לסל, תמשיכי להתאמן, תמשיכי לחדד, תמשיכי לייעץ לחברים, ואז פעם באת כן תצליחי לקלוע את הכדור לסל. כן, כן, זה צריך, אבל בסוף אני חושבת שזה צריך גם תוכנית. כאילו, צריך תוכנית עבודה. וזה הרבה מהפערים שיש לנו בדור הזה, כי בסוף אנחנו חיים באינסטנט מטורף, אנחנו בדור אינסטנט מטורף, ובסוף סקיל זה דבר שלוקח זמן לרכוש, אין מה לעשות. יש דברים שצריכים, יש עקומת למידה, ואני מרגישה שנגיד בתור אימא, זה אחד הדברים שהכי חשוב לי להנחיל לילדים שלי, שצריך להתמיד, צריך להתמיד. אי אפשר כאילו הכל כאן ועכשיו, כן. וגם אני צריכה להגיד את זה לעצמי הרבה פעמים. נכון, כאילו... שיכול להיות שבהתחלה תיפלי, ולא הכל הולך, ולא תמיד תקבלי כן, גם אם את יודעת שאת מדהימה, וזה גם חשוב, ויכול להיות שגם את תקבלי לא, כי את לא טובה במשהו, ולא כי הם סתם קרקות, אמרו לך לא, מה... כן, לקבל את השיקופים מהמציאות. בדיוק, לא מלכת בסרט שאין עליי והם טועים. אבל מצד שני, גם, פה גם נכנס העניין של החמלה עצמית, אוקיי? לדעת שאוקיי, עכשיו נפלתי, אני אנסה שוב, כי זה חשוב לי, ואני אשתפר, ואז אולי אני אצליח. ואני גם, אגב, לא חושבת שתמיד צריך איזושהי תוכנית, כי לפעמים זה מחזיר אותך למקום שזה מאוד מלחיץ אותך. נכון. אני אתחיל ככה, אני אעשה ככה, ואז אני... כן, בראש, באסטרטגיה. בדיוק. לפעמים בוא נעשה לצד, ונראה, ולפרוט את זה כאילו, ואולי גם לא לתכנן הכי קדימה בעולם, כי אז גם אגב, הרבה פעמים שאנחנו מתכננים קדימה, ואז התוכניות לא קורות. אז יש שם אכזבה מאוד גדולה. מאוד גדולה. אז אני אגיד שנגיד עם הפודקאסט, מה שגרם לי פשוט לצאת לדרך, זה לא הרצון שלי בפודקאסט. אוקיי. זה יותר, כאילו, כי תמיד אני מקשיבה לפודקאסטים, כאילו זה מבחינתי the ultimate, כאילו, הובי כזה, לא בסוף, אבל אני אוהבת את הפורמט הזה. אני אוהבת לשמוע אנשים מדברים לעומק. אני לא אוהבת את כל 3 דקות רילס, כאילו, זה לא, אני לא אוהבת את זה. אני אוהבת את האפשרות להקשיב לאנשים מדברים ומעמיקים. ותמיד אהבתי אותו, וכל הזמן זה היה אולי אני אעשה, זה מתאים לי, אבל כאילו, איפשהו in the back of. אבל אז מה שקרה זה שנכנסתי לאינטנסיביות של החיים, של קריירה, עבודה, אימהות, יודעת, וכו'. וקלטתי שכאילו מה שחסר לי בחיים, זה להיפגש עם אנשים חדשים, לצאת מהמעגל המאוד מאוד מצומצם של האנשים שאני עובדת איתם, החברים הקרובים שלי, ואז אמרתי, בוא'נה, פודקאסט יכול לגרום לי לעשות את זה, והוא יכריח אותי לעשות את זה. כי בתוך החיים אני יכולה לשלוח עכשיו הודעה למישהו שמעניין אותי, ולהגיד לו בוא ניפגש. אבל אז גם יש לי הרבה יותר הזדמנות לצאת מזה. כי כן. החיים עולים עליי. כאילו, אני אימא ל3, החיים עולים עליי. ואז כאילו אמרתי לעצמי, בוא תעשי פודקאסט, ותהי מחויבת לדבר הזה, וגם ב8, 9, 10 בלילה, כשאת גמורה, את תשבי על זה, כי את מחויבת לדבר הזה. ואשכרה הדבר הזה הוציא אותי לדרך. איזה מגניב זה. ואגב, אני בטוחה שגם לא שקעת בכזה רגע, מה הקהל שאני צריכה, ומה זה, כי בכלל לא. המקום שיצאת ממנו זה, אני רוצה להיפגש ולדבר עם אנשים.
לא אני רוצה לעשות פודקאסט מצליח ולהגיע למיליוני מאזינים, אם כי זה יכול להיות סייד אפקט סופר מגניב. בדיוק, אבל זה באמת לא מוטיבציה. זה מדהים. זה באמת לא מוטיבציה, אז בגלל זה ואני אשת שיווק, אבל אני לא על המספרים בכלל, ואני לא על, כאילו, את יודעת, על הדבר הזה, אני בכלל לא, אני במקום של איזה כיף לי, שיש לי מקום שמאפשר לי כאילו, את יודעת, להוציא את האור שלי כזה החוצה, ולפגוש אנשים מגניבים. זה מדהים, ואז בסוף עושה גם משהו שלך הוא חשוב. אגב, ותראי איך כל החיים שלך הסתדרו סביב זה. אמרת, אני שקועה בחיים, אני אימא ל3, ואת עדיין מצליחה לעשות את זה, כי זה חשוב לך, ואני בטוחה שגם אם לא שמת לב, או גם זה לא היה הכי מודע, את עשית כל מיני שיפטים של כל מיני ענייני לוז, או תעדופים, כדי לעשות את ההתאמה הזאת. ממש, ממש. כן. ואני חושבת שפה יש כאילו בינגו, בגלל ואני חושבת שזה באותה מידה, כאילו מה שלך היה עם הקורס באוניברסיטה. וזה מה שאני מאוד, הרבה פעמים חסר לי בלהקשיב לפודקאסטים על העצמה ועל התפתחות אישית, כי מדברים על לקפוץ למים, אבל פחות מדברים פרקטית, כאילו על איך אני יודעת לזהות מה המוטיבציה שלי, נגיד. שהמוטיבציה שלי באמת היא נכונה, כי מה אנשים, את יודעת, להגיד חלומות זה גם גדול. נכון. החלום שלי זה, לא יודעת, לגור בווילה, אבל מה המוטיבציה? כאילו... נכון. וכשיש מוטיבציה אמיתית, אני חושבת שהדרך מתגלה באופנים די מיסטיים. נכון, במובן הזה, אבל גם אני אומרת שגם אנחנו צריכים גם לדעת איפה להירגע עם הבא לי, כי גם זה אין איזה גבול. אני ידעתי להגיד, אני שנה שעברה עברתי איזשהו גבול. עשיתי יותר מדי דברים, ואז הייתי צריכה לחזור אחורה. וזה גם משהו שלדעתי גם תוצר לוואי של המלחמה, שקרה לכולנו, שפתאום אנחנו כזה, רגע, אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר. אז בואו נעשה מלא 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 דברים. ואז גם, את צריכה רגע, אוקיי, שנייה, לעצור, כי בינתיים, טפו יש מחר. בואו רגע נראה, נעשה את זה בצורה שקולה, מדודה ואחראית, ונעוף על עצמנו, אני תמיד גם אומרת את זה, כאילו זה לעוף על עצמנו, אבל ברגע, כן עם מחשבה מאחורה. כאילו בסוף, כי בסוף כמו שאמרת, יש לנו אחריות, אנחנו אימהות, יש קריירה, יש משפחה, אז... ואנחנו לא לבד, אנחנו לא בריק. נכון. המון דברים להתחשב בהם. נכון. זה בדיוק העניין של הבלנס, זה בדיוק שם. כן. אני מרגישה שהבאנו מלא כאילו פרקטיקות ואיך כזה, איך לנווט את החיים ואת המורכבות שלהם. מעניין אותי כזה ברמה היותר תפיסת חיים שלך. איפה את מרגישה שאנחנו כנשים, שאנחנו בדיוק כזה, אני מרגישה שאנחנו בדיוק על התפר הזה של הדור, אנחנו כבר הדור כזה שמנחיל לדור הבא. נכון. כאילו, וגם אנחנו עובדים בארגונים כאלה, שכבר יש את הבנות 20 פלוס שבדיוק נכנסות, ואנחנו כבר מסתכלים עלינו, זה לא... מה את מרגישה התיקון שאנחנו צריכים לעשות להן ולמענן? זאת שאלת $1,000,000. אני חושבת שזה באמת יותר המקום של לתת להם יותר ביטחון. אני גם, זה משהו שמאוד חשוב לי עם הבת שלי. שאגב, גם אם, וגם שיחה שהייתה לי עם אמא שלי, גם אם אמא שלי מאוד האמינה בי, לא יודעת כמה פעמים היא אמרה לי, את יכולה. ואני חושבת שאנחנו, זה משהו שיקח הרבה זמן עד שנשים ילמדו להרים לעצמן, להיות עם יותר ביטחון, להתבלט, וזה התפקיד שלנו, בתור הדור הבא, גם במקום העבודה וגם מול הילדים, לתת להם יותר ביטחון. וזה ייקח הרבה זמן שזה יתוקן, אבל לתת להם לדבר, לתת להם לקול שלהם להישמע, אפילו אם צריך לעשות את זה בצורה קצת יותר אקטיבית, כי כן, מה אמרת? רצית להגיד משהו, ראיתי שאת מנסה להגיד משהו, מה אמרת בחדר ישיבות נגיד? או... לעשות להם מקום. כן, כי אני חושבת שאנחנו כבר, כאילו כל כך הרבה שנים, נשים נדחקו לשוליים, שאנחנו כבר עושות את זה לעצמנו. נכון. ואנחנו לא שמות לב לזה. נכון. גם אני עושה את זה, גם את עושה את זה, אני בטוחה. אנחנו עושות כזה רגע, לא, מה, אני בדיוק כמו כל אחד פה. ואז לתת גם מקום אחת לשנייה, ולהרים אחת לשנייה. כדי לאט לאט לפתוח את הדבר הזה, בתקווה, אני מאוד מאוד מקווה שהדור של הבנות שלנו, כשהן יהיו בשוק העבודה,
כבר יהיה להן מקום שווה. גם בתת מודע וגם מתחת לפני השטח, שזה כבר יהיה ככה. וחלק מהדבר הזה ממש כל יום מפמפם להן את זה. וגם את יודעת, אני מרגישה אני לא יודעת איך, יש לי הצצה כזה איכשהו גם לעולם הגברי מאוד. ואחד הדברים שממש שמתי לב זה שבאמת יש שכבת גברים מאוד מאוד חזקה. וזה קצת חסר לי עם נשים בעבודה, אני חייבת להגיד. מרגיש שאין אחוות נשים? לא. אני אישית לא מרגישה שיש לי גב אמיתי של אנשים סביבי. אני לא מרגישה שאין מרגישות אולי אפילו שיש להן את הכוח לתת לי את הגב הזה. אני חושבת שזה גם מין קלישאה שלפעמים אנחנו נותנות לה מקום, של נשים שק של נחשים. אבל אני הכי לא כזאת. נכון, אבל בגלל שכל הזמן אומרים את זה, אז זה חולחל כאילו. אני חושבת שכאילו קיבלו איזו אישה לעבודה, אצלנו במשרד, ואחד הקולגות שלי אמר לי, מה עצמך? זה תחרות. אמרתי לו, למה זה תחרות? כאילו אמרת, זה בקטע חברי. ואני מתחילה לו, למה זה תחרות? יש פה עוד אישה, אנחנו יכולות. וזה גם מין משהו שהוא כזה, רואים את זה הרבה בסרטים, וכאילו יש את האמירה הזאת שאם תהיה לך מנהלת, אז היא לא תפרגן לך, ואם יהיה לך מנהל, אז הוא כן ירים לך, וזה משהו שזה כאילו בספרות, בסדרות, בסרטים, ואז לפעמים אנחנו לא שמות לב, לדעתי לפחות. ואנחנו כאילו... שאנחנו ממשיכות את התפיסה הזו, כאילו. כן, עכשיו, ואז אנחנו כבר עם עצמנו לא יוצרות את האחוות נשים הזאת. אני לא, כאילו שוב, אני במקום העבודה שלי יש לי המון נשים שהן גם השראה, כדמויות, כלידרשיפ וכמנטוריות, וגם קולגות שאני מאוד מאוד קרובה אליהן, ואוהבת אותן, ואני חושבת שאנחנו עובדות מדהים ביחד. נכון גם לגברים, אגב? כן, בלי קשר. כן, אני מבינה מה את אומרת על אחוות גברים ואחוות נשים, אני חושבת אבל שזה it's up to us. אז זהו, אבל בדיוק בגלל זה אני אומרת, כאילו, כאילו, אני באמת חשוב לי להבין איך אני עושה, איך אני מתחילה את התיקון. מרימה, כאילו באמת. נכון, נכון. זה ממש כאילו כמו, וואו, זה מהממת, איזה רעיון. וואו, איזה רעיון מדהים העלית עכשיו, כן? אפילו, זה קצת באובר. כן. אבל כן, ואז פתאום כזה, נגיד מישהי אחרת תשמע את זה, שאת בדרך כלל לא אומרת לה את זה, והיא בדרך כלל לא אומרת לך את זה. וכזה, רגע, אוקיי, אולי אני יכולה להגיד את זה גם למישהי, כאילו paid forward כזה. כן, את כמעט עדיבה למישהו בכביש, אז הוא יהיה עדיף גם למישהו אחר כך. ואז זה ייפתח. אני לא חושבת אנחנו לא נשנה את העולם עכשיו, לגמרי. כן. אבל כל אחת מאיתנו יש לה את היכולת או מרכז ההשפעה שלה, ולאט לאט. וגם אני חושבת שאנחנו לא צריכות, כאילו, את יודעת, מדברים על זה הרבה, זה דיון שחוק נורא, אבל אנחנו לא צריכות להשתוות לגברים, אנחנו צריכות להביא את הערך האנשי, שאני חושבת שאני מרגישה שפה זה האתגר שלי, ואני חושבת של הרבה נשים, להבין מה זה אותו הערך, ואיך אנחנו נותנים לו באמת חשיבות, כי אנחנו כבר באמת כאילו מאוד מאוד הוגדרנו והוסללנו למקום, נכון. שביזנס זה ביזנס, וביזנס עושים בצורה מאוד מאוד מסוימת, אנחנו רואים לאן זה מוביל את העולם, אז בטח את העולם התעסוקתי, את העולם ככלל, נכון. וגם אין לנו סיבה להיות דומות לגברים, יש אותם, למה אנחנו צריכים להיות כמוהם? ואז את יודעת, אני מסתכלת על המסלול נגיד של נשים בעבודה, אני אומרת וואלה, כאילו יש אישה, כאילו יש מסלול מוגדר שגברים ונשים כאחד חווים, שזה כאילו את יודעת בדרך כלל, בסדר, אני לא מדברת כבר על העולם היום שיש בו עוד מורכבויות, אבל נגיד, אתה הולך לאוניברסיטה, אתה יוצא עם מקצוע, אתה יוצא לשוק העבודה, עד כה כאילו הכל שווה, חתונה, ואז ילדים, ופה יש איזשהו פיצול. נכון. ובפיצול הזה יש נשים שאומרות, אני ממשיכה על המסלול של קריירה במקום הראשון, יש נשים שיגידו, אני רוצה למצוא את האיזון, אבל חשוב לי להתקדם, ויש נשים שיגידו, אני לא רוצה לשים את הקריירה בכלל במקום חשיבותי כל כך. חשוב לי להיות עם הילדים, נכון. ושדי, כאילו, וכל אחד מהם הוא סבבה. עכשיו, לגברים אין את זה. נכון מאוד, נכון. צודקת, אחלה תובנה, נכון. ואז בעצם אני אומרת, מתוך המקום הזה ומתוך ההבנה הזאת, אנחנו צריכים לצאת ולהגדיר מחדש, כאילו מה זה אומר? זאת אומרת, נשים זה חיה אחרת, נכון. יש לנו שיקולים אחרים, וכל השיקולים קבילים, ומתוך המקום הזה להבין את המסלול נכון. של מה זה נשים בעולם העבודה, ובעולם הקריירה, ובעולם הפוליטיקה, בכל העולמות. אבל זה גם מאוד מתאים לעובדה שנשים יותר מורכבות. כאילו זה בדיוק מה שאמרת עכשיו. אין לנו... נכון. אנחנו כאילו יש לנו כל כך הרבה אופציות, ואגב, לדעתי אנחנו גם נשפט על כל אחת מהאופציות שנבחר, אנחנו גם שופטות עדיין אחת לשנייה על האופציות שאנחנו נכון בוחרות. מאוד, נכון.
ואנחנו גם שופטות עצמנו על האופציות שאנחנו בוחרות, וגם שופטים אותנו על האופציות שאנחנו בוחרות, וגם זה לדעתי לא קורה עם גברים, ככה. נכון. כאילו, אני אגב, עד היום זוכרת שדיברתי עם קולגה שנולדה לו בת, כשאני הייתי בהיריון עם הילד הקודם שלי, והוא אמר לי, הוא כאילו שיתף אותי שהחברה מציעה 3 חודשים חופשת לידה לגברים, בנוסף, כן. ושהוא בסוף לא לקח, כי הוא מאוד חשש מההשלכה של זה, על העבודה. זה, כן. כאילו, וואו, אם אני אפספס דברים, אני אפספס הזדמנויות. ואומרתי לו, אתה קולט שנגיד, אין לי את הבחירה הזאת. עכשיו, יש לי פיזית, אני תמיד יכולה לבחור לא לקחת חופשת לידה. אוקיי? אבל הבחירה שלי והבחירה שלו זה בסוף ברור. בחירה קצת שונה. ברור. ותמיד, כאילו, אני זוכרת, השיחה הזאת פתאום המחישה לי איזה פער מטורף. אבל בדיוק כאן, זה גם משהו שכאילו מתחבר לזה שהקריירה שלנו זה משהו מאוד מאוד ארוך. עכשיו, יכול להיות שגבר שמתחיל איתך מהאוניברסיטה, מנקודת האפס, בסדר, נגיד מסיום התואר, יתקדם מהר יותר ממך, אבל זה לא אומר שאתם לא תסיימו באותו מקום, או שאפילו תעברו אותו אחר כך. כן. אנחנו פשוט לוקחות, אני אומרת הפסקה במרכאות, כי זה ממש לא הפסקה. אנחנו טיפה מעוכבות יותר, כי אנחנו בוחרות, וגם שוב יש לי חברה שקיצרה את החופשות לידה שלה. וואו. וזה היה לה טוב, וזה מה שעשה לה טוב. זה היה נכון לה. כן, בדיוק, לה זה היה נכון. אז עכשיו יכול להיות שאנחנו טיפה מתעכבות, כי אנחנו בסוף, נגיד 3 ילדים, אז נגיד 2 בערך אנחנו לא עובדות, ואולי היו שם הזדמנויות קידום שפספסנו, ובחיים לא נקבל אותן, כי בדיוק היינו בהיריון, ולמרות שכולם שווים, ואנחנו בליינד לפרגננסי, לכי תדעי כאילו כמה הזדמנויות אולי פספסנו. אבל זה לא אומר, אז זה טיפה נדחה, או טיפה נעצר, אז עוד 10 שנים. כאילו, זה גם בסדר. ובתוך הדבר הזה אני חושבת שגם, זה בדיוק אחוות נשים, של יכולת לתמוך בנשים אחרות, להרים בנשים אחרות. אם יש לך הזדמנות להעסיק מישהי, ואת מגעה נגיד סתם שהיא בהיריון, אז לא להגיד, עכשיו... עוד שתיכנס, כן, או נגיד, את מגעה שכאילו אומרים, יש לי חברה שחיפשה עבודה, מיד אחרי חתונה. עכשיו, בראש שלי, אני לא ראיתי שם שום דבר איזה בעיה. ואז היא אומרת לי, את יודעת, אני עכשיו חושבת שיהיה לי ממש קשה, כי כולם יחשבו שאם בדיוק התחתנתי, אז אני כאילו בקבוצת סיכון במרכאות, להיות בהיריון. וואו. אבל, ופה, את יודעת, לפעמים יש כאלה, אני חושבת שאולי גברים פחות ישימו לב, ויעשו את האפליה הזאת בלי לשים לב, ופה אנחנו, שאנחנו כאלה הרבה יותר מורכבות, צריכות רגע, אוקיי, היא אולי תיכנס להיריון בשנה הקרובה. בואו לא ניתן לזה להפריע, כאילו, כי היא ממש טובה ומתאימה לתפקיד. ויכול להיות שגבר שיהיה באותו תהליך, הקו מחשבה שלו ייעצר שם באמצע. אני אגיד לך, 99.9% שכן. שמה כן? שהוא מן הסתם לא ייקח אישה. כי הקו מחשבה זה ייעצר שם באמצע. עכשיו, אנחנו פה, זה על אחריותנו, כי אנחנו מכירות את זה אחרת, אנחנו מכירות את המורכבות כל כך טוב. אז למה לא לתמוך בנשים אחרות שמתמודדות עם הדבר הזה? אנחנו זוכרות את הצעדים הראשונים שלנו, ממש פה במסדרונות, אולי יותר עוצרות עצמנו מלהציע רעיונות, כי עבדנו במחלקה, אגב, שהוא בא המון, הייתה מנוהלת על ידי גברים, נכון. והייתה מאוד מייל דומינט כזה. דומינטד, כן, היה ואולי בהתחלה הרגשנו אולי לא בנוח, ואנחנו רוצות לזכור את זה כשאנחנו עובדות עם נשים צעירות. לעזור להן. את יודעת, אפילו את מהדהדת את זה לי. כן, כי אני חייבת להודות שגם אני, כאילו, בטוח תעבור לי המחשבה הזאת אם אני אגייס עכשיו. וברמה של KPIs ומטרות, זה באמת, אי אפשר להגיד שזה לא פקטור. ברמה של 10 שנים קדימה, נכון. זה לא פקטור. נכון. אבל שוב פעם, זה כאילו המיקרו והמקרו, וגם, את יודעת, יש פה, כמו שאת אומרת, יש פה התיקון שאנחנו יכולים לעשות, כנראה לא תיקון עולם, הוא תיקון סביבתי מאוד קטן. חד משמעית. נכון, אבל אם כל אחת תתחיל בפינה שלה, בבועה שלה, על עצמה ועל הסביבה הקרובה שלה, לכי תדעי את השינוי אולי נעשה בסוף. לא יודעת, כאילו. וגם אני אגיד לך ברמה האישית, כאילו, כשאני מסתכלת כזה אחורה, אני כל הזמן זוכרת את המורה שלי, שהיא המורה האחת הזאת, שכאילו, היא הייתה מבחינתי זרקור, כאילו, ועד היום אנחנו בקשר,
ואני רואה בה כאילו דמות נערצת, אז באמת כאילו להיות הדבר הזה לנשים צעירות מבחינתי, זה המון. הראשונה שהאמינה בך כזה? מישהי כאילו... הראשונה שהאמינה בי, הראשונה שראיתי חיים ואמרת לעצמי ככה אני רוצה, היא כאילו גם מחנכת מדהימה וגם אימא מדהימה, ובעיקר הולכת עם הערכים שלה עד הסוף, שזה כאילו הדבר שהכי חשוב לי. איזה כיף שיש לך מישהי כזאת. ממש. ואגב זהו, כשאני חושבת על זה, האמת שכל המנטורים שלי זה מנטוריות. וואו. ועכשיו רק אני מבינה את זה. כאילו, הרול מודל שלי, הן ברובן, ככולן נשים, כל אחת בדרכה, כן? וזה גם אגב משהו חשוב להסתכל, שאנשים שאת מסתכלת עליהן, יהיו מגוונות. כאילו, כל מיני נשים, יש לך כל מיני סיפורי הצלחה, שהם מאוד מאוד שונים, ונותנים כזה השראה בצורה אחרת. ממש. אז תגידי נוגה, לקראת סיום, לפודקאסט שלי קוראים העוצמה שבפנים. ואני עכשיו מנסה להנחיל כזה את השאלה האחרונה כשאלה שאני שואלת את כל האורחים שלי. מה בשבילך זה העוצמה שבפנים? אז לי באמת אני משקללת כזה את הכל, זה להאמין בעצמי וביכולות שלי. לא לפחד לעשות צעדים שהם יכולים להתאפס כאמיצים, ולדעת שזה בסדר, לא משנה איזה נתיב אני בוחרת, ולדעת שזה בסדר לעשות שינויים בחיים, ולדעת שאיזון זה איזשהו תהליך. ותוך הדבר הזה גם תזרקי תמהיל של חמלה עצמית, מה שנקרא, אני בסדר, ואני יכולה, ואני מאמינה בעצמי, וכל מיני מנטרות של המון קלישאות שמסתבר שהן נורא נכונות. אז זהו חברים, תודה רבה שהצטרפתם אליי ואל נוגה. תודה לך נוגה שאת מזכירה לנו שאיזון זה לא המטרה, זה הדרך. אני מזמינה אתכם לשלוח את הפרק הזה בדיוק לאישה האחת הזאת שצריכה לשמוע את זה ממש עכשיו, וזה יבוא לה בול בפוני. וכמו בכל פרק אני מזמינה אתכם לשתף אותי איפה הפרק הזה פגש אתכם, וכמובן לשתף אותו. הפודקאסט הזה נעשה עם המון אהבה ותשומת לב, ודרככם הוא גם פורס כנפיים לעולם. בתיאור הפרק תוכלו למצוא את הקבוצה השקטה בוואטסאפ, שבה מתפרסמים דברים שקשורים אך ורק לפודקאסט. ועד הפרק הבא, שיהיה לכם יום טוב.